טוב, הנה עוד סיפור מקומם. בית המשפט המחוזי בלוד הרשיע היום את עלא דראסי, פלסטיני, בן 23, בהריגת החקלאי דוד בר כפרה. זה קרה במושב פדיה שבשפלה לפני כ-3 שנים. זה קורה למרות שבכתב האישום המקורי יוחסו לו לאותו נאשם סעיפי רצח ושוד. בכתב האישום שהגישה הפרקליטות, וזה החלק המקומם, נקבע כי המניע למעשה היה פלילי ולא לאומני. שניים איתנו, אליה בר כפרה, שלום לך, לילה טוב, ותליה קרמי, בנו וביתו של דוד. הייתם היום בבית המשפט? בוודאי. מה התחושות שאתה בא איתם משם, אליה? אני ככה אציין שהתחושות הן מאוד קשות. המשפחה כואבת, מאוכזבת, ומצרה, מצרה, בעיקר מצרה להחלטה של בית המשפט, להרשיע את אותו רוצח נתעב בהריגה. לנו זה לא מסתדר עם ההיגיון, ונותרו המון שאלות פתוחות שטרם השיבו לנו עליהן. אבל זה בעצם לא מסתדר עם ההיגיון כבר מהרגע הראשון, כי כפי שציינו בפתיח של הדברים, כתב האישום כאן, למרות שמדובר בפלסטינים, ולמרות שיש בידיכם הרבה מאוד סימנים לכך שמדובר בעצם בפיגוע על רקע לאומני, ולא באיזשהו שוד שהסתבך, כתב האישום הוא פלילי בכלל. נכון, אתה צודק בהחלט, ועל זה אנחנו באמת מצרים, אנחנו חושבים אחרת, ולאורך כל הדרך אמרנו את הדברים הללו, ובעצם הקביעה שזה הולך להיות משפט פלילי, ולא לאומני, שם אני חושבת שתמון כל הנושא, לא היינו עוברים את מסכת האיסורים הזו, אילולא היו קובעים שמדובר במשפט לאומני. מה גם שבאמת לא ענו לנו על השאלות ששאלנו אותה, מאז ומתמיד. לא פורסמו הנימוקים, מדוע באמת אותו רוצח קבעו לו הריגה. לא פורסמו הנימוקים, יש כמה דברים שהם עדיין חסויים. וזה לא פשוט עבור המשפחה. אליה, אתם כבר לפני 3 שנים בעצם יוצאים להפגנה, כבר אחרי הרצח של אבא שלך, כשברור שזה הולך לכיוון פלילי ולא לכיוון לאומני. מה מניבה ההפגנה הזאת שלכם אז? גם תכף נראה את התמונות מאז. כן, אז לצערנו באמת לאחר היום, לאחר 3 שנים כמעט, חזרנו אחורה. המשפחה שלנו באמת מנסה לשקם את עצמה מיום ליום, ואנחנו ככה מנסים באמת להשתקם ולהיחז באיזשהו שבב כזה קטן של תקווה, לפחות בדמות מאסר עולם לאותו רוצח. ולצערנו בית המשפט היום, כפי שנאמר, הרשיע רק בהריגה, מה שאומר שנים מופחתות בכלא, עד 20 שנה לכל היותר. ומכאן גם באמת אולי המקום לקרוא לפרקליטות, לא לוותר על הטיעונים לעונש לאותו נאשם, ולא לקבוע איזשהו הסדר מקל עם אותו נאשם, ובאמת למצות איתו את הדין ולבקש 20 שנה. מה גורם לך אבל לספק? כי אומר בעצם השבק, חקרנו את אותם פלסטינים, והחקירה הגיעה למסקנה שלא היה מניע לאומני לרצח הזה, שזה היה בעקבות איזשהו שוד שהסתבך, היה שם לכל אחד מחברי החוליה של הנתאבים האלה איזשהו חלק בכל מה שקרה שם. כן, אז אנחנו באמת מההתחלה טענו שזה פיגוע לאומני בגלל כל השאלות הקשות שהתעוררו לאורך כל הדרך. השב"כ לאחר חקירה של כמה ימים מאוד מאוד חפוזה, לאחר יום, באמת, וזה לאורך מאמצי משטרה באמת אינטנסיביים, מצאו באמת את שני המרצחים והביאו אותם לדין, אבל לצערי החקירה התנהלה בצורה מאוד מאוד חפוזה. השב"כ ישר יצא במסקנה שזה לא אירוע על סמך הטענה שלהם. כלומר, הם טענו, אנחנו באנו לשדוד, ומכאן זה באמת התפתח, אחרי שהיה להם 24 שעות לבוא ולהתייעץ ולשקול ולחשוב, ולצערנו הרב ראינו היום את ההשלכות של המקרה הזה. אנחנו חושבים שאם האירוע הזה היה מתגלגל מאירוע לאומני בבית המשפט ולא מאירוע פלילי, היינו נמצאים במקום אחר, באירוע של כוונת תחילה מראש, שמרצח בא בכוונת תחילה לרצוח יהודי. המשפט הזה היה מסתיים היום אחרת. כן, אבל אם כן, אנחנו רואים, אתם יודעים, על סמך הסיפור, ישבתם כאן בדקות האחרונות באותו רעיון שעשיתי עם נירית זמורה, שלפעמים, גם כשהדברים מגיעים, הנה ראינו במקרה של בית הדין הצבאי, אז עושים משם דברים באמת שערורייתיים, ובסופו של דבר, המשפחות השקולות במקרה שלכם, או הקורבנות במקרה של נירית, מוצאים את עצמם מול מערכת המשפט במין קרב כזה, עם כוחות שהם מאוד לא יחסיים לצערנו. תיארת את התחושות בצורה מאוד מאוד טובה.
כשאתה חווה אירוע כזה, אז הדבר האחרון שאתה חושב עליו, שאתה תצטרך להתמודד גם נגד המערכת. ולצערנו אנחנו די מרגישים שהמערכת קצת, לפחות אנחנו לא, כמו שהפרקליטה הטיבה לציין, אנחנו לא חלק מההליך, והליך פלילי באמת אנחנו לא חלק מההליך. אבל מעבר אז לתחושות הקשות של האירוע עצמו, יש תחושות הקשות שכל הדבר שנלווה הזה של המאבק העיקה שאנחנו מנהלים סביב הכבוד של אבא. כי בסופו של דבר מה שאנחנו חפשים כאן זה לא איזשהם הטבות או לא איזשהם דברים כאלה או אחרים, בסך הכל את הכבוד של אבא. אבא נהרג על עצם היותו יהודי ולא יותר. כן, ואלה דברים סמליים שחשוב שנאמר אותם. הנה, אנחנו ערב יום הזיכרון גם לנפגעי פעולות איבה שלצערנו. אתם לא יכולים לציין אותו, לפחות לא מבחינה רשמית במקרה הזה. אני מודה מאוד לשניכם, טליה כרמי ואליה בר כפרה. תודה רבה לכם שבאתם אלינו. תודה רבה, לילה טוב.